גיל, גיל! מה? וזה מה? יש לי שתי איקסקס בשבילך. וואי, תדע כמו מה זה נראה. מה? כמו מה? כמו מה? לא, אבל ברצינות, תסתכל, זה מטריד. בוא נקבור את זה ונסתיר את זה לנצח. לא. לא! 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 אתה קובר אותי בחיים! לא, אישי. לא יכול להישאר. אולי, שאני תקוע פה בדיוק כמוך, לא! לא! ביי. ביי. לא! לך תזדהי. מה? מה עשית? לא יכול להישאר, חכה. הפסקת נשימה. הפסקת חניקה. מה זה? אני מקבל את כיף לב. עכשיו יש לך גם חץ במוח. זה יעזור. היי! די! די! עשה לי נשאר. טוב, תיחנק למוות או משהו. מה? אני אעשה את זה באמצע הפרק. דרך אגב, אתה מוקרד. שלום וברוכים הבאים לפרק הזה, צופים יקרים. רגע, רגע. מה? מה? אני מוקלט? כן, אתה מוקלט. אני הולך להיחנק עוד שנייה. אוקיי, אז איפה אתה? לא נשם, אתה יודע, ER, דברים כאלה. איפה אתה? מה? מה אתה רוצה ממני? כן, משהו כזה. אוקיי, אז רגע, לא שיט אחריה. גיל. מה עשית? גיל. מה? אתה תגיד להם. מה? אתה תגיד להם. מה אתה רוצה? אתה תגיד להם. תגיד להם. אתה תגיד להם. אתה תגיד להם. לא, אתה תגיד להם. תגיד להם. אתה תגיד להם. תגיד להם. טוב, אתה תיזהר. אתה תגיד להם. אתה לא תגיד לי מה להגיד להם, אתה תגיד להם את זה בעצמך. אני אגיד לך מה להגיד להם, והם יגידו לך מה. שים לב, שים לב, שים לב, פטריה. מה? תגיד להם, מה שרצינו להגיד להם. מה רצינו להגיד להם? אין לי מושג, אתה זה שהגע את הרעיון המפגש להגיד להם דברים. אוקיי. אז, מה? כן. אז ברוכים הבאים לפרק העשירי של הרפתקאות מיינקראפט. ונחשו מה. נחשו מה. 10 זה מספר טיפולוגי, נכון? הנה חשמה. מה? מה? נחשו מה? טוב, 10 זה מספר טיפולוגי, נכון גיל? כן. מי יודע מה זה מספר טיפולוגי? אני, המורה, המורה, אני. אין מושג, אני סתם מסכים, אני סתם מסכים אתך. אז אם אתם זוכרים מה קרה בפרק 10 של העונה הקודמת... מה קרה? מה קרה? אז לצערנו, הרב מאוד, אנחנו נאלצים... לעצור כאן שוב את העונה הזו של הרפתקאות מיינקראפט. מה? זה מה? No shit, dude. הסיבה לזה זה... אבל... הקלטנו את כל הפרקים, פרק 1 עד פרק 9 ב-3 שעות... כן, אז בואו נספר לכם... מה? את כל הפרקים... נספר להם. כן, אז נספר להם. אז בקיצור, מה תספר להם? אוקיי, אני רוצה לספר לכם קצת את הסיפור מאחורי הסרבר הזה. אז ככה, הכל התחיל כשנולד מחבל לאימא תימניה. איך קוראים לו? מה קראו אותו? תדבר כמו תימניה. איזה זורם, זורם. אז באמת, אחרי שגיל חזר מארצות הברית, זה עדיין היה חופש, ונורא התלהבנו מזה שהיה לנו הרבה זמן להקליט. אז הקלטנו את פרקים 1 עד 7 ברצף. זאת אומרת, זה היה 3 שעות ברצף ששיחקנו, ופשוט הקלטנו ברצף 3 שעות. וזה הכל היה באוגוסט. אוגוסט. הכל הקלטנו זה באוגוסט. זה לפני... היום? היום זה השישי לינואר 2013, כל זה הקלטנו בפאקינג אוגוסט. אז כן, כאילו... השישי לינואר היה. תבינו שעברו יותר מ4 חודשים מאז. אנחנו
אבל זה לא בדיוק מדויק, כי את פרק 8 ו-9 הקלטנו אותם גם בנפרד, אבל שוב, זה גג 4 חודשים האחרונים לא נגענו בשרת הזה בכלל. עכשיו, כמו ששמעתם, גם בפרקים הראשונים, פרק 1-8 בעצם, היו בעיות סאונד נוראיות, וכל זה בגלל שהקלטנו הכל בוואן שוט, ושכחנו לתקן את הסאונד. בגלל זה כל הפרקים האלה יצאו עם סאונד נורא גרוע, וחבל, כי זאת הייתה עונה דווקא נורא מצחיקה. באמת ש... אני חושב שזאת אחד מהדברים שיותר נהנתי להקליט, אבל פשוט חבל לנו שזה יצא ככה. אז מה הבעיה בעצם? מה הבעיה? אחרי 4 חודשים שאנחנו לא משחקים עם הסרבר, קצת קשה לנו לחזור ולהמשיך את הסדרה, בעיקר אחרי הבעיות סאונד שהיו. אנחנו מרגישים שפשוט, גם בגלל שאנחנו רוצים לחדש את התוכן שאנחנו מביאים לערוץ, וגם בגלל שיש לנו הרבה תוכניות שאנחנו רוצים כבר להתחיל איתן, אז הרגשנו פשוט שכדאי שפשוט נעצור את זה. כי בסך הכל, באמת שהיו לנו הרבה בעיות עם השרת הזה, למרות ש... יצאנו משרום ביום, ובאמת שבנינו פה אחלה דברים, והיו לנו הרבה תוכניות להמשיך כאן והכל, וסוף סוף לעשות סדרת סרווייבל שישאר הרבה זמן, אבל זה לא יצא לפועל. אז קודם כל, אל תדאגו, אנחנו יודעים שאתם אוהבים סרווייבל, אנחנו כל הזמן מקבלים מכם הערות, אנחנו עד היום מקבלים תגובות על הסדרה הראשונה, שזה פשוט כיף לראות כל פעם כמה שאנשים אשכרה נהנו מזה, ו... תהיה סדרת סרווייבל, יש לנו גם תוכנית בדיוק לאיזו סדרת סרווייבל. היא לא תעלה בזמן הקרוב, כי לפני זה יש לנו כמה תוכניות, אבל היא תהיה, ויהיה לה גם גול, כאילו, יהיה לה מטרה, שעד שלא נשיג את המטרה, הסדרה לא תעצור. מה תהיה המטרה שלה? זה סוד כמוס, לפרה ולחמוס. אז... מה, אוקיי, יום טוב לכולכם. אז, יום טוב לכולכם. אז אל תדאגו בקטע הזה, אבל עשינו את הפרק הזה באמת כדי לספר לכם מה היה פה, ואנחנו רוצים לסיים את הסדרה הזאת יפה עם משהו סמלי קצת. אז בגלל שבעונה הקודמת גיל היה אישה והוא בחר מה עשינו בפרק העשירי, אני בתור האישה של הסרבר הזה שמותר לה לעשות את זה, שטוק שטוק מה? אתה רוצה ממני? דרך אגב, ראיתם את הארמור שלי? זה ארמור גולד מסין. יש לי חצי לב. הוא לגמרי, הוא מזויף פשוט. הוא מזויף אחו שילינג. כן, יש ארמור משוקולד, כן. נגיד יש ארמור מילקה. כן. אני צריך לאכול, אני הולך למות השנייה, יש לי חצי לב. וואו! מה? Anyways, אז החלטתי שהדבר שהכי יסמל את השרת הזה יהיה... גיל, נחש. סמים? לא. סמים. אוקיי, סמים. אז... יש. לא, אבל לא ברצינות. החלטתי שהדבר שיסמל את השרת הזה בצורה הטובה ביותר יהיה... לא, לא סמים. הוא אוף איתך. הוא יהיה מרק. סופרייזינגלי. כי הפרות, הסיפור של הפרות עם המרק, והקערת מרק שהיא חווה שהיא מרק, ופטריות זה מרק, ואנחנו בכללי חיינו על מרק, כל המרק. אז... החלטתי שאנחנו פשוט נעשה פיקסל ארט של קערת מרק. לדעתי זה יסמל ככה את הזיבה של הסרבר הזה. מה זה פיקסל ארט? טוב, אז תיקח איתך קערת מרק אחת. אוקיי. איפה נעשה את זה? מלאה במרק או ריקה במרק? מלאה, מלאה. אפשר גם וגם? אספנו חומרים. אפצ'י, יש לי אפצ'י. עבר לי, אוקיי. וואו. הלכנו לעשות שירינג לקבצים, כן, לקבצים. לכבשים קצת, צבענו את זה בוורוד, בסך הכל פרחים אדומים ובון מיל, ומצאנו, לא מצאנו, ועם וול, השגנו גם וול חום, ועץ, ואנחנו פשוט הולכים לעשות פה פיקסל ארט של מרק, זה יהיה נחמד מאוד. Where are you? I do not find you. I'm here. Bring some dirt with you. I have some poo-poo. מה? Bring some dirt. There is all the dirt. Nope. fuck, קערות. התיבות האלה לא מסודרות בשיט. איזה כיף שאנחנו עושים את הסרבר הזה. כן. איזה נוח. Convenient as hell. מה דה פאק? צחק. לקחתי איתי... 6 סטאקים. אוקיי, בוא. מה? בוא. מה אמרת? תן
תמלא פה את הבריכה הזאת, כאילו לא את הבריכה עצמה, את מה שמעל הבריכה תמלא בדרט. אני זוכר שזה מתי, בשלב מסוים זה הייתה חווה שלא הצליחה. אוי ואבוי, זיכרונות כל כך ישנים, אתם לא מבינים כמה מזמן שחקנו בסרו הזה, באמת. התחל מונטאז'. דז'ה וו, אוי לא, למה זה מסתחרר? למה לא הולך להיות פה מונטאז' כי זה כל כך הרבה עבודה לארוך. אוקיי, כן. רגע, נביט ימינה, רגע, זה שמאלה. כזה, כזה. אחורה, ימינה, שמאלה, למטה. נחלטה. אוקיי, מה אתה עושה? טוב, עושה אז תסתכל לשנייה, תסתכל לשנייה על הקערת מרק. לא יכול. אני טובע. מה? די, לא. הרה, אתה הורס את השוקולד. אוקיי. שוקו, מה שלומך, יוני? שוקו. טוב. תסתכל לשנייה על הקערת מרק. אוקיי. אוקיי. אתה רואה שיש לה אאוטליין כזה שהולך גם מתחת וגם בעיגול? מאוד, כן. זה יהיה בראון וול? איפה בראון וול? כמה בראון וול אנחנו צריכים הרבה? זה 4 פיקסלים יש שם של החום הכי למטה, נכון? אין לי לבדוק, אני לא רואה. פשוט כן. אתה לא נורמלי. תפתח פיקסל ארט ותגדיל אותו של קערת מרק. איך אני, אוקיי, בסדר. מה? וואו, גיל. שתוק את הפה שלך. איך נעשה לי את זה לראש? אני אנסר לך את הראש. אני אשים עליו פז. גיל שטוק שנייה לעשות דברים אוקיי החלק, אם אתם רואים יש שני צבעים בתוך הקערה, החלק התחתון יהיה ספרוס ווד והחלק העליון יהיה אוק ווד אוק ווד ווד אוקיי גם, רגע אוקיי, אחר כך יש לנו אחד רק כאן ואז גם אחד כאן ופה אז יש לנו פה עוד אחד מיינקראפט מה זה הכל הזה פאק? מה? אוקיי, מיינקראפט, משרום, סטיו, כל כך הרבה שקיעות כתיב, אבל לא אכפת לי. שמתי מצ'רום. איזה יופי. מצ'רום חמין. לבלי. מצ'רום חמין, טוב שלא. בא לי חמין, למה בא לי חמין? לא, בבקשה לא. למי שעכשיו בפייסבוק הוא רואה שאנחנו מקליטים את הפינאלה של עונה 2 בלייב, וואו! כן. איזה יופי. התקנתי איזה תחלוקה. כן, כי שווה לכם דרך אגב לעשות לנו לייקים בפייסבוק, כי... כן, כל כך לא חופרים לגבי דברים כאלה. כן, אתם... לא, אבל ברצינות אתם מקבלים שם דברים כל כך הרבה לפני כולם, ש... כאילו שיור, מי לא יעשה לייק. הנה, הוכחה. מי שעכשיו בפייסבוק, זה לא נחשב ממש עכשיו, מי שהיה אז בפייסבוק... כן, מתי שלא ראיתם את זה, כי אנחנו לא מקליטים את זה עכשיו בכלל, פרדוקס. כן, פרדוקסי שזה... זה לא קשור אפילו, אבל בסדר. פרדוקסיישן, כן. מה? בקיצור, תגיד לי אם אני עושה את זה פחות או יותר נכון כרגע. שלחתי לך את התמונה של זה... אבל למה? אבל למה? מה? מה? אתה מה, תגיד לי. אתה מפסה, מה? אתה מחמוד. אני עולה לפה כדי שתהיה לי זווית טובה לראות. אני לא, זאת הבעיה. לא לא לא, אני עולה במדרגות של לא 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 לא, זה אפילו מדרגות. הנה, עכשיו אני רואה את זה יותר טוב. רגע. אני אפתח את התמונה השנייה, תרשו לי. אתה די עקבי עם זה. אני חייב לתת לך קרדיט לגבי זה. עם מה? עם איך שאתה עושה את הסטו. מה הכוונה? אתה עושה את זה די טוב. את המסביב? כן, את המסביב. רק שנייה. מה? אוקיי, יש לנו 4 פיקסלים למטה, 2 ו-2, 1 ו-1, ואז 3 פיקסלים.
אוקיי, זה לא טוב, כי יש לנו שלושה גוונים עכשיו, אני רואה. אוקיי, אנחנו נאחד את זה רגע. מה נעשה עם זה? די, אין לי כוח לדבר ככה אפילו. אני לא יודע אם... טוב, זה גם יהיה ככה. ואז לא, זה לא יהיה ככה. רגע. אז מה יהיה? לא יהיה כלום. ייי! ואז ככה... לא, זה לא ככה. רגע... למה אני עושה מגדלים מדרת מתי שאני יכול פשוט לעלות על הצריח? צריך הפטריות. אני יודע מה אני אעשה. אונו מומנטו. אונו קולצ'ניקו. מה? מה? אני אתן לך את כל הדרת שלי, אני לא צריך אותו. אוקיי, רגע... בתיאבון שיהיה לך. רגע, סורי גייז, גייז או משהו, סתם אתה לא גייז, רובכם. אולי יש חלקכם, אבל אנחנו מקבלים אתכם. לא, ברצינות, אנחנו מקבלים אתכם כמו שאתם. אלא אם כן אתם שמאלנים מניאקים, סתם סתם, זה רק אני. ישראל ביתנו! גיל, ממש בלי רפרנסים, אבל ממש. אוי, פי 200 מיליון כוח לישראל, נחרת. חלוץ, קוקו. קוקי יא שמולד, זה נחמד אם מייסילי הוא מעט תופס את כל הצבע של הבלוק, אבל זה כנראה לא יקרה. איזה בוסו. בואו נראה למטה, יש לנו יאללה מרק סגול, איזה כיף. ייי דליסיוסו. אז 2 ואז 1, אוקיי. עכשיו שלב שלישי. 1 שם היה... אוקיי, נעשה את זה כבר ורוד. נעשה את זה טעים לאללה. ימי. עומי. מה פתאום ערבית, מה? אוקיי. רגל, תסתמי את הפה שלך, אל תגרדי. ריי, לייף, קונסקוונסס. אני אוהב שרק מקפיצות אני שברתי חצי מהארמור שלי. איזה יופי. רק מנפילה. אתה פרקוריסט למופת. גם קערת מרה צריכה בולבול. היי, היי, היי. מה? נראה יותר כמו קלאונוז, אבל בסדר. מה? נראה יותר כמו קלאונוז, אבל בסדר. אלו ברפרנס. יש אנשים שקולטים את זה בתור בולבול. דוס פריקס. תאמיר. כפר. יום פטריות שמח. היי, זה כבר ממש רפרנס. סופר רפרנס. שלושה אנשים מבינים את זה, זה כיף. ואתם לא אחד מהם, אפילו שזה שלוש. או שבע, מה? אוקיי, רגע, אני רוצה לראות מה עשיתי פה. את זה ברור שלא עשיתי. היה כמו פרצוף מאחורה באיזו זווית מוזרה. קומוניסטים מזדיינים. גרללה. וואו, הדבר האחרון שזה נראה, זה נראה את מרק. איזה מרק גיי זה נראה. נכון. מה מרק הזה עשוי? מנצנצים? מנצנצים ומיץ... מיץ... בולבולים? מה? לא יודע. מה? בדיוק. אוקיי, אז רגע, זה יש לנו... אוקיי, עכשיו למעלה. יש את זה בולבול, אוקיי. הכל ורוד כבר. עכשיו זה בולבול מעץ, כן? יופי. You just impaled his בולבול. כל אלה לא, מזל טוב. הוא נימול עכשיו. ברית מילה? לא, נימול. אוקיי. אוקיי, רגע. You sir have erectile dysfunction. הכל באותו גובה עדיין, אוקיי. פרקור. הכל בוטק? לא. אכלתי את הקערת מרק, אוקיי, פאק. לא התכוונתי לעשות את זה. אתה גאון. לא התכוונתי לעשות את זה, אבל עשיתי את זה, אכלתי את הקערת מרק, אוקיי. אני אמלא אותו מחדש ואוכל עוד טיפה, ואז אמלא אותו עוד פעם. לא יודע, אכל אותו עוד... לא, יש לי לחם, מה אני עושה? יש לי 30 לחם, מה אני עושה בכלל? אני אוהב איך שהמרק בצבע אחיד והומוסקסואלי. כן, אה?
הבנת? הומוסקסואלי, הומוזיגוטי, דיחות. וואו, ממש לא. פאק יו. זה יחיד ואחיד ויחיד וכוסים של הרבק. עוד רפרנס, תחלו זין. גיל? זה באמת זין. זה לא בריא. מה? אין לזה ערך תזונתי טוב. השכבה הזאת שעשית למעלה הייתה צריכה להיות וול חום, אבל... כן, הבנתי. זה בתיאבון. תתרחק טיפה ותגיד לי אם זה נראה כמו מרק או סתם כמו טופו. זה נראה... טופו בצבע טופי, כן. טופו בצבע נימול, אוקיי. זה נראה כמו קערת מרק שיש מלפני עמוד. זה איך שזה. לא מזכיר לי כלום, לא מזכיר לי כלום, לא מזכיר לי כלום, לא מזכיר לי כלום. לא לדבר תמיר, תהיה בשקט. טוב. אוקיי. או, זה דווקא לא כזה רע. אוקיי, זה קצת רע, אבל זה לא כזה רע. בואו נטבל את זה. לא, בואו. בואו נשים בזה תבלינים שקוראים להם גלוסטון, אבל מי אכפת? גלוסטון שלי, גלוסטון החביב. הבנת מה אני מחליף פה עכשיו? אני אפילו לא נמצא לידך, מה אכפת? זה יופי. היינץ. זה בכלל הרפרנס. סופר רפרנס. הרפרנס הכי רפרנסי שקיים. אוי, זה נראה דווקא סבבה. מה זה נראה יותר טוב עם מה? תן לי לטבל את המרק שלך בקצת גלו סטון. טיבולים, טיבולים. לא. טיבולים, מה שמת במרק? טימין? לא, זה אפרן, אתם יודעים. זרחן. זה ממש לא, גיל. Cancel it! No! מה? יאללה, דאסט לכולם! לא, זה רק מפרצוף מפחיד ככה. כבר לא. ראיתי איך זה נראה. כן, מטריד. די! לא! כן, נשים ככה. 3D! די, גיל, די. גיל, די. Real life consequences. אני אתן לך real life לפרצוף. real life לקקי. הבולבול צמח במקום לא נכון? אכפת לי. גם על זה. בלוקים. יש פה הרבה בלוקים. רגע, די גיל, די. די! ניין! ניין! תאיר את זה מאחורה, אבל זה כן. קינקי. I'm gonna have a look from... עשיתי פרצוף שמח מזה, אוקיי. יש פה, כל הגבעה הזו מסתירה את זה. We shall lower it. אך, that moment when your savta is like, bitch. ומדברת ברוסית ושואלת מתי אתה הולך להתקלח. זה כיף. פנן פשוט. בלי רפרנס לשום savta בעולם. חוץ מלכולם, אתם יודעים. אני טובל במקווה, זה כיף. אין, עוד מעט אין מקווה, אני מייבש את המקווה. בוא נעשה מבצע ציוני ליבוש המקווה. אתה מייבש את הכנרת, יא מניאק. יא שמאלני מסביח. היי, הנה עוד בלוק דרט, למה הוא לא מתפרק? למה הוא לא מתפרק, הבלוק דרט הזה? תשמעו לי את ארמור, אוקיי. אני גם מייבש את הכנרת. לא עם גלוסטון, אידיוט. זה לא עובד ככה. מה, יא גזען, מה, אתה לא רוצה לייבש את הכנרת? גיל? מה נימול? לא עם גלוסטון. כן, מאוד עם גלוסטון. ממש לא עם גלוסטון. הכי הרבה עם גלוסטון. לא. הנה, אני שם עם זה דרט. אוקיי. הנה, אוקיי. תסתום את הפש, היה מטפקה. וואו, ראית מתישהו שיש פה נפילה? לא, עד שנפלתי. עכשיו גם אני נפלתי, אוקיי. אני בלוק, אם אני לא יכול לעלות, תצילו אותם, ירצינו. נפלתי, אני צריך חבל. תמיד, אני תובע. אני לא באמת תובע, אבל אני... סתם מדבר כמו אחמדי נג'אד. זה בכלל לא נשמע ככה, אבל מה אכפת לי. איזה כיף זה לעמוד במרכז של ארבע בלוקים. מוב! אתה מפריע לי, אני באמצע המקווה.
אני אתן לך מיקווה לפנים. אוקיי. לא, לא. די, די, פויה. יש, יש. פייר! I need a מיקווה. I need a מיקווה. שיט, שיט לא על הוול. עכשיו אתה עצבני ששמעת פה מיקווה. נחמד, אבל די. I need a מיקווה. היי, אתה גונב לי את הרפרנס. איזה רפרנס זה כבר היה? זה בדיוק הרגע. ל-I need a hero. מה? גיי! מה אתה רוצה? רגע, מה נניח? גם את זה טיפה. איזה ארמור מאפן יש לי. כמעט כמוך. זה נכון. איזה פרצוף מכוער. נפלתי. איזה יופי. זה היה מצחיק יותר עם היתה אני. איזה פרצוף מכוער, אולי איך אחורה נופל. אוקיי, אוקיי. ראית את פרצוף מכוער יש מאחורה? לא. למה לא? It is still disturbing me, what the fuck. What the fuck, יא סטופד מלאפאקר. אני עושה שפם היטלר מטורצ'ז, אוקיי? אתה לא נורמלי. אני כן נורמלי מתישהו? או, אתה חדש. I need a Stalin. You always need a Stalin. I need a Fez. I need a Fez, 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 Fez. No, literally, I need a Fez. comes the איזה כיף שהגיס שלי איזה כיף שהגיס שלי שבא ונצואלה. וואו, זה דווקא לא רע, בוא תראה. איך קוראים לאנשים שהם מוונצואלה? ונצואלי פופו? כן, איזה כיף שהוא מפרסם, איזה כיף שהוא גם האפן שמפרסם תמונות, מפרסם אוכלים באינסטגרם. איזה כיף. איזה כיף שגיסים מפרסם אוכלים באינסטגרם. אתה נשמע סקנה כשאתה אומר גיסי. כי זה נכון, אני סבתא. למי? מה? אני לא שומע אותך, אני זכן. לא. אתה קרבת לסבתא לבכות. כן, מה? אוף, אין לנו אנדרפרס, אנחנו עד כדי כך מאפנים פה טוב. מה? לאן אנחנו צריכים לעלות? אני יודע איפה נעלה. על הקוקו בינז. כן, די. אני יודע מה? אני יודע מה? אני אמות פה. וואו, דווקא ממש לא רע. עם הבולבול שבו... חוץ מהזה ששמת שם, כן. לא, לא, כוס אימא שלך. לא, את ככה אתה משתלט לי על המגדל, אז נפלתי. נפלתי לאורך זה. מה? לא, ברצינות זה ממש לא רע. תן לי אכול את המרק שלי בשקט. איך תזדיין כאילו? מה? כן, נמשיך לי פה, אוקיי. מה? אני מקרה שברתי לך ארמור, כי אם כן, ייי. אתה לא מתחיל את המלחמה הזאת שוב, נכון? אני לא רוצה עוד פרק הסרט מיינקראפט, יש לי מספיק דברים לעלות. אי אפשר שזה יהיה אחרי הפרק. די! די. כבר קלטתי את הקטע. אוקיי, אוקיי. זה אומר שאף פעם לא יהיה פרק 17? די! וואו, האמת שכן, נראה לי שאנחנו בחיים נגיע לפרק 17 בקצב ביטול סדרות הזה. כן, אנחנו תמיד מבטלים את זה בפרק 10, 17. מה? טוב, תקשיבו, אם הסדרה הבאה מתבטל בפרק 10, מה שלא יקרה, אבל אם היא תתבטל בפרק 10, אנחנו מרשים לכם לסקול אותנו באבנים. מה? אני לא הסכמתי לזה. אני כופה עליך להסכים לזה. סתם כוף. מה? מה? איי איי איי, גיל. בוא רגע, בוא לשם. אנחנו צריכים לעשות מנה סמנית כמו בכל עונה. אוקיי, אנחנו צריכים להסתכל אבל על בלוק אחד שאני לא אהיה פה זה לאיזה כיוון מוזר. והפעם אנחנו יודעים איך לצלם את זה, לא כמו בעונה הקודמת. אוקיי, בוא נסתכל על איזה בלוק אנחנו נסתכל. אנחנו נעמוד, נסתכל. נעמוד, נסתכל.
רגע, בוא תעמוד לידי. חייב. כן, תעמוד לידי ותסתכל לאיפה שאני מסתכל. אוקיי, תזוז טיפה, תזוז טיפה. תאמר בדיוק איזה בלוק זה. רגע, תסתכל, זה לא ממש בלוק, אבל פשוט תסתכל טיפה יותר קדימה מאשר לצד שאתה מסתכל עליו. תזוז טיפה ימינה. עם הפנים, כאילו, די, די, די. אוקיי, רגע, תאמר איזה בלוק אתה מסתכל. אני לא מסתכל על בלוק, אני מסתכל על thin air, פשוט. לא, תלך למצב ראשון, תלך ל-first person. תסתכל על בלוק מסוים. בסדר, בסדר, שנייה. ותאמר לי, איזה בלוק אתה מסתכל עליו. אני מסתכל על זה, שנייה. על איזה בלוק אתה מסתכל עליו, בקרי. כן. אני מסתכל טיפה, יש שם, אתה רואה, יש ממול פטריה חומה שרק הראש של פטריה אדומה צץ מעליה? על זה? כן, אוקיי. תסתכל לשם, על ה... או, יפה. רגע, אבל תעשה... אה, טוב, לי זה, אוקיי. מוכן? אוקיי, רגע. אני גם הולכת בטרד פרסן, אוקיי. There's one, and... There's two, hey. Fuck you. זלדה! מה? לא יודע. מה? אוקיי, צופים יקרים, תודה רבה שהייתם איתנו כל העונה הזאת, למרות שהיא הייתה ממש אחד הדברים הגרועים שקרה. כאילו תלוי איך מסתכלים על זה, כן? למרות שהיה חרא איכות, ולמרות שהיו פה הרבה שטויות, ולמרות שהיה לנו אחד השני רוב הזמן. למרות שהאיכות הייתה חרא, היא הייתה אחת יותר מצחיקות שהייתו לנו עכשיו. היא הייתה יותר מצחיקה שהייתה לנו, כאילו עשינו איזה מיליון סדרות עד עכשיו. כן. אבל ברצינות הסדרה הזאת הייתה אחד הדברים שאני מאוד נהנתי להקליט. ואנחנו מקווים שאהבתם את המחווה הזו שלנו לסרבר. וואו, זה יצא ממש נחמל. חוץ מהקטע שעשת ספרייה. כן. אז תגידו יפה שלום, פעם אחרונה לסרבר הזה, יאללה ביי. ביי! תמות כבר יזי. זה לא עובד ככה! זה לא עובד ככה! אין! זיגזג! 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 יאללה ביי!